שאלות, תשובות, בקשות. השכל הזה שמבין הוא השכל הזה? כי האקסיומה זה אף פעם לא הגדרה. לא יודע, תראה, אני אגיד לך למה לא. כשאתה שואל אם זה השכל הזה, זה בעצם אומר שאתה חושב שיש עוד שכל. אז אני אף פעם לא אגיד לך ששכל אחר לא מבין. שניהם צריכים להבין, שלושתם צריכים להבין. אם אחד מהם מבין, נדפקת. שלושתם צריכים להבין. איפה השכל המסכים נמצא? בכל מקום. אבל אמרנו שאין מקום. אז מחוץ למקום. במקום שבו נמצא המקום. איפה נמצא? במקום שבו נמצא המקום. איפה נמצא המקום? בשום מקום. אז שום מקום הוא השכל האינסופי. כן, אבל שוב, החוויה הזאת של שום מקום... היא נמצאת בתוך... איפה היא נמצאת? יש פסוק שאומר, איה מקום כבודו. כל מקום שאני אשים את האצבע, כאילו... איפה היא נמצאת? בתוך האני שלך, אבל איפה האני שלך נמצא? תגיד לי איפה האני שלך, כמו תגיד לי איפה אמצע העולם. פה. מי אמר שזה פה? תביא חבל לתמדוד. לא, אבל שוב, התחושה, החוויה הזאת של מה שאתה אומר, היא חוויה מדויקת, זאת אומרת, היא סוג של חוויה, היא סוג של חוויה. אני אסביר לך למה לא. המילה חוויה פה לא מתאימה. לא, אבל אסביר, של... לא, על המדויקת היא לא נכונה. היא לא מחשבה. היא לא מחשבה והיא גם לא חוויה. נכון. אני אסביר לך משהו. כשאתה שם, אתה לא יודע שאתה שם. תבין, אם אתה אומר לעצמך, טוב, עכשיו אני חווה אין מקום, אז אתה עדיין בנפרדות. אתה עדיין אומר, וואלה, יש... אני מכיר את התזה, אבל... היא לא מוכנה לדעתי. קודם כל, מה אמרתי למה היא כן נכון, אחר כך תסביר למה היא לא נכון. אבל שאתה לא יודע שאתה שם, כי... אני אסביר לך למה ברמת... אני רוצה להגיד שאתה לא יכול להבחין בין אני פה לבין שם. כי אתה עדיין בנפרדות, כי אם אתה אומר, עכשיו אני פה ועכשיו אני לא פה, אז גם בנפרדות, אבל גם באחדות, אמרת קודם. כן, אבל האחדות זה משהו בלתי מוגדר, אתה לא אמור להפריד בין האחדות לנפרדות. כן, אבל הצד של הנפרדות מזהה את זה, זאת אומרת... הם עובדים ביחד, הרי הם באים אחד... זה אמור לבוא על אוטומט, כאילו, בעיקרון זה... באוטומט הזה אני כן יודע, אני יודע הכל, הרבה יותר מה שאני יודע עכשיו. אתה יודע שזה אחד. בסדר, אז אני יודע. זה לא שאני לא יודע. תראה, השאלה זה מה אתה יודע. כי הידיעה הזאת היא כל כך גדולה, שאם אתה יודע אותה, אז אתה לא יודע אותה. כי לדעת משהו זה להגדיר אותו. ואם הגדרת אותו, אז הגבלת אותו. אתה יודע אותו, אבל לא באמת יודע אותו. כי אם אתה יודע אותו, אז הוא מוגדר. ואם הוא מוגדר, אז הוא לא אינסופי. אז הוא לא אינסופי, אז הוא לא מוחלט. אז הוא לא אמיתי. אני אומר שמאחורי הרטוריקה הזאת יש חומר. יש חומר וצורות. זה לא רק מילים הכל. זה יותר פשוט ממה שנדמה. מצד האמת, כל הדברים הנפרדים בעולם הם מחוברים. זה פשוט מאוד, אבל הפשוט הזה בא מתוך... לגושם. אחרי הרבה אכילת קש וחצץ וכולי וכולי וכולי, אתה מבין שזה מאוד פשוט. אבל אתה מבין שזה פשוט, אבל יש שאתה מפשיט אותו מהמגושמות. ברור, נכון, מה? מהמגושמות, מההפך, מהלבוש. כן, הרי פשוט זה לא לבוש. או אחרי שאתה מוצא אותו בתוך הלבוש. כן, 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 אוקיי, אוקיי, נכון, נכון. אבל זה מתחיל שם, נכון. זה לא מתחיל בה. בקטנים, בדברים הקטנים, קודם כל תבין שזה לא משנה מה חושבים עליך, אחר כך זה משנה, אחר כך... לא, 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 אני כן מדבר, כי זה נקרא להפשיט אותם בדברים הקטנים. ובסוף אתה תבין שזה לא משנה שום דבר, ובסוף תבין שאין שניים, אין אני ולא אני. כאילו זה לאט לאט שתגיע לך. אבל ההפשטה היא לא רק הפשטה של המחשבה, היא גם ההפשטה של המגושמות של המחשבה. של החלק הגשמי של המחשבה. היא הפשטה של כל דבר. שזה למשל התחושות שלי והרגשות שלי וככה. אוקיי. כל הדבר הזה, כולל העולם החיצוני אולי, איזשהו שלב, הכל זה סוג של לבוש, זה סוג של משהו פשוט. נכון. אז אני אומר, יש איזשהו תהליך של הפשטה מתוך זה. זאת אומרת, זה לא רק כאילו אני כבר מופשט ואני אומר את המשפטים האלה כל הזמן. לא, אם אתה אומר את המשפטים האלה כל הזמן, זה לא יעבוד לך. כי עצם זה שאתה צריך להגיד אותם, זה אומר שאתה לא שם. אני חושב אותם, לא חושב. לא יעבוד לך. אוקיי. אתה תדע שאתה מאושר לצורך העניין ביום שלא תבין מה פירוש המילה אושר. אוקיי, אתה תבין שאתה מחוץ למקום, ביום שלא תדע להבדיל בין מקום לאין מקום. זאת אומרת, אם אתה עדיין צריך לחשוב על זה, או עדיין יש לזה משמעות עבורך, אתה בבעיה מאוד חמורה כאילו, כי אתה עדיין חושב שיש הבדל בין זה להיפך שלו. אם אתה עדיין יש משמעות עבורך לאחדות, אז זה צרה מאוד, מאוד חמורה, כי אתה עדיין חושב שיש הבדל בין אחדות לנפרדות. כן, אבל זה כאילו נקודת התחלה. אני מתחיל שם הרי. תהליך. בהפרדה. אני אומר, התהליך הזה, אתה אומר שיש או שחור או לבן. אני אומר, זה או שתבין, זה או שתבין. תבין, לא תאמין, לא תחשוב, לא סוגסטיה, לא כלום, או שתבין. שנייה. אני רק... המילה הזאת היא להבין, זה המוקש פה.
אתה יכול להגיד את זה, ואנשים יצאו מפה... בוא נעשה לך הפוך, בוא נעשה הפוך, בוא נעשה הפוך. או שתגיע למצב שבו לא תבין מה ההבדל בין 1 ל-2, או שתמשיך לסבול. בוא נעשה הפוך על הלא תבין. אז אני מדבר עכשיו על הלגל. אתה תחווה את זה כשתבין את זה. ההבנה זה חוויה, לא? ההבנה יוצרת את החוויה. אם תבין את זה יותר, ככל שאתה מבין טוב יותר שזה לא משנה, אז אתה חווה את זה יותר. כל זמן שאתה עדיין מבין שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, אתה חווה. אני לא מבין, היא דורשת. אין בעיה, חווה, מה שאתה חושב, זה לא משנה מה אני מגדיר, מה שאתה חושב מבין, זה על זה התכוונתי. כן, אבל אני מנסה פה לשתף. אוקיי. אנחנו לא מדברים בשביל... לא, לא, ברור, ברור, אני אומר, ברמת ההגדרה, מבין זה דבר כללי. מה זה מבין? מבין הכוונה ברגש, בשכל, בתחושות, ברגש... מבין הכוונה... אין לזה הגדרה, עוד פעם, זה לא הגדרה, זה... כשאין לך שאלה מה זה מבין, זה סימן שהבנת. כשזה מילא אותך לגמרי ואתה לא מתלבט אם הבנת או לא. שאתה, תהליך או תהליך.